נאמר כמה דברים בהלכות שבת. ידוע שכשם שאסור לבשל בשבת באש, כך אסור לבשל בשבת בתולדות האש. למשל, לקחתי מחבת ושמתי את זה על האש, דלוקה מערב שבת, או על הפלטה, והמחבת התחמם מאוד. מוציא את המחבת מעל האש, לוקח ביצה, פותח, ושם את זה במחבת. זה מתבשל, מתגן פחות או יותר. חייב משום מבשל. למרות שהוא לא בישל באש, זה נקרא תולדות האש. או יש מכונית בחוץ, בשמש, מכונית נקייה, היה עליה חום של שמש, פותח את הביצה ומבשל על הפח של המכונית. כאן זה אסור מדרבנן. זה תולדות החמה. אנו גוזרים אותו תולדות האש. אם נבוא להקל בדבר פח שהתחמם על ידי השמש, מחר מחרתיים יבוא להקל בפח, במחבת, שהתחמם על ידי האש. זה דרבנן. אבל אם זה התחמם על ידי האש, זה נקרא תולדות האש, ואדם חייב בשביל בישול תולדות האש. יש לי מים חמים שהוא חמו על הפלטה, על הגז, אני מוציא את זה מהפלטה, מוציא את זה מהגז. לוקח דבר לא מבושל, תודה רבה, ושם בפנים ואני מבשל את זה. במה אני מבשל? במים חמים, כלי ראשון. זה תולדות האש, כלי ראשון מבשל וחייב משום בישול. זה דעת התלמוד שלנו, כך פסקו להלכה. הירושלמי לא סובר כך. בארן, פרק שלישי, מסכת שבת, מביא ירושלמי שכותב, אין בישול ברור, אלא בהור מהלך תחתיו. בישול דאורייתא, כשאני מבשל דבר, יש תחת זה אש. זה בישול. מה שאין כאילו דבר שתחמם באש, כמו מחבת שהזכרתי, כל כיוצא בזה, זה לא, אין בזה איסור. לא כתוב בדרבנן, ירושלמי כתוב סתם, שאין בישול אלא באש ממש. משמע שמותר. וגם נשים לב, בירושלמי כתוב שאסור לבשל בתולדות החמה, לא כתוב כמו שכתוב אצלנו בגמרא. אצלנו כתוב בדף למתת שגוזרים תולדות חמה עתו תולדות האור. שם לא כתוב את זה. למה? כי זה כמו גזרה לגזרה. למה תגזר אותו תולדות האור? בכלל זה מותר בכלל. או מותר או הכל פנים דרבנן, זה לא איסור דאורייתא. מה אתה גוזר זה עתו זה? לכן לא כתוב את המילים האלו שם. טוב, זה ירושלמי. יש הרבה פלפולים להסביר שיטת הירושלמי. והתלמוד שלנו לא סובר כך. הראיה שאמרתי שגוזרים תולדות חמה עתו תולדות האור. אם זה היה דרבנן, אז איך גוזרים גזרה לגזרה? יותר מזה, יש לנו במשנה כתוב שאין גלגלים ביצה בצד המחם שתתחמם. יש לי מחם של מים חמים, אני לוקח ביצה, מגלגל את זה מסביב, וזה מתחמם, נהיה הצד ביצה רכה, נהיה. אסור. בגמרא שואלת, גלגל מי? עבר ועשה את זה בשבת, גלגל את הביצה והתחמם. אמר רב יוסף, חייב, חייב. כתוב בגמרא חייב, כוונה דאורייתא. לא כתוב אסור. הוא קח את הביצה, שם את זה סביב למחם. מה מתבשל? לא באש. הגז לא מחובה. הוציאו את המחם מעל האש, אם לא כן מה החידוש. זה התחמם רק על ידי המחם. אמר רב יוסף, חייב. מה זה חייב? חייב חטאת. מה אתה רואה מכאן? שבישול בשבת זה גם בתולדות ההוא. וזה דאורייתא, זה חייב חטאת. ככה מבואה גם ברמב״ם, בפרק ת' מלכות שבת, שאדם שבישל בשבת, גם בתולדות ההוא, חייב משום מבשל. מה הדין? עירוי מכלי ראשון, זה מחלוקת בראשונים, ולהלכה נפסק, עירוי מבשל כדי כליפה. לא מבשל לגמרי, אבל מבשל. ולכן גם עירוי זה אסור. אני אקח דבר לא מבושל. שים את זה בכוס ריק, יפתח ברש על מים החמים, ישר על הדבר הזה, זה אסור.
הסוכר שלנו זה מבושל, הגיע לנו מבושל. הקפה, קפה נמס, זה מבושל. קפה שחור זה קלוי. אני פותח את הברז של המים החמים, ישר על הסוכר, על הקפה, קפה נמס, מותר. כי עירוי שמבשל כדי קליפה, זה מבשל דבר שלא מבושל. זה נקרא בישול בשבת. מחמירים בעירוי כמו בכלי ראשון. עירוי כמו כלי ראשון. אבל לא מדובר כאן בעירוי על דבר שכבר מבושל. זה אמנם מחלוקת. בין רבנו אבי העזרי, הרב היה, לבין רבי אליעזר ממינץ בספר העיריים. שני ראשונים. למעלה ב-800 שנה. רבי אליעזר ממינץ בספר העיריים כותב שרק אין בישול אחר בישול. אין אפייה אחר אפייה. זה מותר בשבת. דבר שמבושל לגמרי, כמו אורז, דגים, קציצות של בשר, קצת רותם, מבושל לגמרי, אין בישול אחר בישול. אבל אם זה היה קלוי, היה אפוי, ועכשיו אני מבשל את זה, זה מהות אחרת, זה משהו אחר. פנים חדשות באו לכאן, זה אסור. זה סובר רבי אליעזר ממינץ. לעומת זאת, הרוויה חולק עליו. כשם שאין בישול אחר בישול, ככה אין בישול אחר כלייה, ואחר אפייה, ואחר צלייה. סוף סוף, זה ראוי לאכילה. הדבר הזה היה אפוי. לחם, אפוי. עכשיו לוקח את הלחם הזה, שם את זה בתוך כלי ראשון, מרק, ומבשל את זה. נהיה רך, מבשל את זה. מותר. זה כבר היה ראוי לאכילה. מה ההגדרה של בישול? הוא לוקח דבר שלא ראוי לאכילה, ואני מבשל אותו, ועושה אותו ראוי לאכילה. אורז, תפוח אדמה, בשר, יטריות, לא ראוי לאכילה. אני מבשל את זה, זה נקרא בלחד בישול. כאן זה כבר היה אפוי, הלחם. שם אותו עכשיו במרק, נהיה בישול. הקפה היה קלוי. אם זה קפה נמס, היה מבושל. אין בישול אחר כלייה, אין בישול אחר רפייה. למה? כי זה כבר היה ראוי לפני כן. הגדרה של בישול שיהיה ראוי, זה כבר ראוי לפני כן. מה תגידו? אף אחד לא לוקח קפה שחור, קפה טורקי ככה לבד. נכון, לא רגילים בזה, אבל היו לוקחים אבקת קפה שחור יחד עם סוכר, מעבבים את זה, ומוכרי דרכים, כך כותב בגינת ורדין לפני 300 שנה. היו לוקחים מעבבים קפה יחד עם סוכר, ואוכלים בזה בדרך. כי לקחת אוכל, היו אז עגלות, לוקח להם כמה שבועות עד שמגיעים ממקום למקום. מה יחיו אותם? יהיה להם הקפאה בדרך? איך יהיה להם? לוקחים דבר שלא מתקלקל בדרך. מה לא מתקלקל? הקפה הזה עם הסוכר. אתה רואה שזה ראוי לאכילה. קפה שחור יחד עם סוכר, אתה מעבב את זה, זה ראוי לאכילה. נכון שהיום לא עושים את זה. איפה, מי לוקח דבר כזה? קפה עם סוכר ואוכל ככה? לא מצוי, אבל זה ראוי. סוף סוף זה ראוי כבר לאכילה, שייך לומר על זה, אין בישול אחר בישול, אין בישול אחר כלייה. מחלוקת, אמרתי רבי אליעזר ממינץ והרוויה. מה ההלכה? מרן בשולחן ערוך, סימן שינות ח' סעיף A, כותב כך. יש מי שאומר שדבר שנאפה או ניצלה או נקלה מערב שבת, אסור לחזור בחזרה ולבשל אותו בשבת, ואסור לתת דבר שפת בכלי שני, אפילו בכלי שני. חוששים שם הפת זה קלי הבישול, ולכן זה אסור, ויש מתירים. זה לשון מרן. הוא מתחיל, יש מי שאומר שזה אסור, כותב בהם צעדים של לחם בתוך כלי שני, ושלישי, הספה, ויש מתירים. על מה חוזר היש מתירים? אפשר לפרש שזה חוזר על כל הסעיף. יש מי שאומר שדבר שנאפה או ניצלה או נקלה, יש בו משום בישול. יש מתירים שזה מותר, יש ויש. אפשר לומר שזה חוזר על האמצעיתה, שמותר לתת פת, סליחה, שאסור לתת פת, אפילו בכלי שני, ויש מתירים. חולק על האמצעיתה, שמותר לתת פת בכלי שני. זה לא חוזר על הרשע. מחלוקת באחרונים, מה חוזר היש מתירים? הרמ"א, שם במקום כותב, הרמ"א כתב יש מי שאוסר ויש מתירים. מוסיף הרמ"א הגעה בכלי שני. זה הוויכוח של האחרונים, של הפוסקים שלנו, מאמר מרדכי, נהר שלום, ועוד פוסקים שלנו הספרדים. מה שהרמ"א כתב ויש מתירים, הגעה בכלי שני.
האם הוא בא לפרש את דברי מרן? מרן כתב, יש מי שאוסר ויש מתירים. בא לפרש לך את דברי מרן, תדע, מה שמתירים, מתירים בכלי שני. זה לא חוזר על הרשע, זה לא חוזר על העניין של דבר שנצלה או נקלה או נאפה, שאין מישהו לאחר את כליה. זה לא חוזר על זה, זה חוזר על המצאיתה. יש מי שאומר שאסור בכלי שני, לגבי פת, יש מתירים בכלי שני, זה חוזר על זה. או שלומר, זה חוזר על כל הסעיף. הגאון הרב משאש, שהיה כאן רבה של ירושלים, הוא ראה כמה אחרונים שמפרשים שהרמה פירש דברי מרן, ותפס כדבריהם. הוא פסק להלכה למעשה, שמה שמותר דווקא בכלי שני. אדם רוצה לפתוח את הברז של המים החמים בשבת, ישר על אבקת קפה, אסור. כי הקפה הזה, זה בא לי קפה שחור, קפה טורקי. זה קלוי, זה לא עבר תהליך של בישול. תפך על המים חמים, עירוי מכלי ראשון, מבשל כדי קליפה. מה זה כדי קליפה? האבקת קפה הזה, זה כולה קליפה. מבשל כדי קליפה. ממילא, זה אסור. מה שמתירים, מתירים בכלי שני. ככה מפרש הרב משאש, ולכן הוא אוסר לעשות קפה בשבת בצורה כזו. קודם כל, תפתח את הברז של המים החמים לתוך כוס ריק, יש שם מים חמים, זה נקרא כלי שני, ועליו תשים את הקפה. זה סבר הרב משאש. אבל מחילה מכבוד תורתו, הוא לא צודק. קודם כל, כשרוצים ללמוד דבר בשולחן ערוך, אנחנו הולכים לבית יוסף. לא קופצים ישר לשולחן ערוך. אמר שם במסכת סוטה, בדף כ"ב עמוד א', כותב, שאותם שמורה הלכות מתוך השולחן ערוך לבד, או בתוך ספרי קיצורים לבד, בין לדעת את טעמי ההלכה, את מקורות ההלכה, זה בכלל מבני עולם, מחריבי עולם, הוא כותב. אדם יכול לטעות בהלכה. אדם קורא שולחן ערוך, יש אומרים ויש אומרים, הגעה. מה הפירוש של הגעה? זכרת בית יוסף. שם הוא מזכיר את המחלוקת בין רבי אליעזר ממינץ לרעביה. וזה יש אומרים ויש אומרים שביא בשולחן ערוך. אשמח מה שכתב בית יוסף. ושם מה הוא כתב? מה הוויכוח של הרעביה ורבי אליעזר ממינץ? בכלי שני? לא. הוויכוח שלהם היה בכלי ראשון. האם יש בישול אחר אפייה ואחר כליה וצליה או לא? זה הוויכוח שלהם. לא על כלי שני. הכניסו באמצע, רבי אליעזר ממינץ, הכניס בתוך הדברים שלו, עניין של לתת לחם בכלי שני, אולי זה כלי הבישול, ולכן הוא אסר. והרעביה שחלק עליו, כל אחד הסתכל בבית יוסף, מה הוא חלק עליו? שזה לא נקרא בישול. אין בישול אחר אפייה, אין בישול אחר כליה. אז מה זה כלי שני, כלי ראשון? הוא מדבר על אין בישול אחר אפייה, כלי ראשון הוא מדבר. הפירוש של אותם האחרונים הוא מאוד מאוד מוקשה. כל מי שילמד את בית יוסף יראה. אני השבוע שעבר, או השבוע, הייתי ברמות. נתתי שם השיעור, מלכות ספירת העומר. אני גמר את השיעור, ניגש אליי איזה תמיד חכם, אשכנזי, עם פרק, נראה מכובד נראה, אני יוצא בדרך. אומר לי, הרב, יש לי קושיה כזו וכזו. אומר אותו, הקושיה שלך, אומר אותה בית יוסף, בסימן שלנו, מה שדיברתי בשיעור, שם המשות הקושיה שלך. אתה קראת את בית יוסף? אומר לי, כן, קראתי. קראת? אני רוצה להביא את הרשב"א הזה, שמקשה. נו, מה קורה? תגיד לי, מה התירוץ? אומר אותה, הרשב"א מתרץ, כך וכך מתרץ הרשב"א. כן, מה אתה רוצה? שתק. הוא שיקר עליי. אמר, כן, קראתי, קראתי, התבייש להגיד לו, קראתי. מה, הוא קרא, אז הוא רואה, כתוב בית יוסף, כותב, מה, איך אתה משקר? אבל הוא התבייש, כן, נגיד לו, לא אמרתי. אמר, כן, קראתי בית יוסף. קראתי את בית יוסף, אז הביא את הרשב"א. הוא שאל את השאלה שלך, שאל ותרץ, כך וכך וכך, תרץ. שתק, הלך בצד ושתק. אדם צריך ללמוד את בית יוסף לפני כן. לא לקפוץ השאלה לשולחן ערוך. בישות שבט הלוי, חלק ג' של הרב אוזנר, הוא כותב בשם הגאון החזון איש, שאמר לו כך, כשהייתי בחור בגיל 18, הייתי יושב בלילות, יש להניח אחרי סדר ג', כי אם זה אמצע הסדר, יבוא אליו המשגיח, מה אתה עושה? תלמד גמרא, בסדר. אחרי הסדר, מה אדם, מה בחור עושה אחרי הסדר? מה עושה בעשר וחצי? צריך לחדר לשמוע שירים? עכשיו עומר, עשו לשמוע שירים. מה יעשה? ככה שיתבטל בחדר שלו?
קובע חברותה, ב-10:30 עד 12 לפחות, או 12:30, קובע חברותה, כל היום למדת הגמרא, מקשיב לשיעור כללי, מקשיב לשיעורים, חוזר על השיעורים, הכל בסדר. בלילה תלמד, מגיל 18-19, תלמד קצת בית יוסף, בחור צעיר ילמד ללכות ברכות, ללכות בדיקת המזון, אחר כך יגדל קצת, ללכות שבת, ללכות יש פסקת זמרה, קריאת שמע, חסם על בית יוסף, לא יקפוץ לשער לבן 10, לעשות דיינות. קודם כל ללמד את אור החיים על הסדר, ואז ידע בית יוסף, ידע הלכות. אומר החזון איש, שהייתי בגיל 18, הייתי יושב בפינה בית המדרש ולמד בית יוסף על הסדר. היו חבריי בישיבה מצחקים עליי, מה יצא הבטלן הזה? יהיה מורה, מלמד תינוקות יהיה בסוף, מה יצא ממנו? צריך ללמוד רב חיים, הגרנט, מה אתה לומד בית יוסף, מה אתה לומד בית יוסף? מצחקים עליו. בסוף תראה מה יצא ממני, מה יצא מהחברים שלי. הם משקיעים לפתחי, ילמדנו רבנו, מה הלכה בזה, מה הלכה בזה. וכל זה לא בא לי, אלא הם לימוד בית יוסף. כמה זה חשוב. גם בעלי בתים, גם בעלי בתים. יש להם זמן, לא באים מודע כזה חצי שעה, שעה. יש להם זמן, שתיים, שלוש, וידעו בית יוסף. היה לנו פעם שיעור, כנסת הגדול, כאן בחוב קין ג'ורג', שיעור במשך הרבה שנים, ולמדנו בעלי בתים שם. היו באים 40, 50 איש קבוע, קבועים, למדנו בית יוסף. סיימנו כל ללכות בדיקת המזון וללכות ברכות. איך שהם נהנו הבעלי בתים. היה להם ספרים לכולם, אין ציבור עניים. קונים ספרים, לא צריך, כולם קוראים את הספרים, זה גם מחזיק אותם בשיעור, לא הרצאה. הרצאה זה טוב ביום העצמאות, אבל יום קבוע יותר חשוב מספרים. כולם פותחים ספר, קוראים קטע, והרב מסביר, מוסיף להם מה כתוב בחזון ומדעי ביום ילקוט יוסף, מוסיף להם, ממשיך על. אחר גמרנו, אחר כך גם ללכות שבת. ללכות שבת דילגנו כמה סימנים. יש סימנים שלא כך מעשיים, שין ג', שין ד', שין, דילגנו אותם. אבל הסימנים המעשיים, למדנו את זה בפנים איתם ביחד, שין ות' ח', שין ות' ת', שין כ', שין כ' א', ואיך בעלי בתים היו, לא רצו להפסיד יום אחד שיעור. זה חזיק אותם שיבואו כמו ככה כל יום לשיעור. זה דבר חשוב, מי שיש לו זמן יותר משעה, שעה וחצי, שעתיים, יארגן שיעור בבית יוסף. יראה כמה זה תענוג ללמוד בבית יוסף. אתה רואה את המקורות? טוב, פה אצלנו, אני חוזר בחזרה. מי שיקרא בית יוסף, סימן שין יוד חץ סעיף אי, המחלוקת הרוויה, רבי אליעזר ממינץ, יראה שהוויכוח שלהם היה על כלי ראשון, לא על כלי שני. ואז, ממילא, בשולחן ערוך שכתוב, יש מי שאוסר, ויש מתירים, על מה זה חוזר? זה חוזר על כלי ראשון. או כלי ראשון, או עירים מכלי ראשון. אפילו כלי ראשון, כל שכן עירוי מכלי ראשון, שדעת הרשב"א שעירוי מכלי ראשון בכלל לא מבשל. כל שכן בעירוי, אבל אפילו כלי ראשון, דבר על זה. תמיד יש לנו כלל. שמרן כותב יש ויש, הלכה כי יש בתרה. כולם מכירים את זה. כל שכן פה אצלנו, שמרן כותב בלשון יחיד, יש מי שאוסר ויש מתירים. בהתחלה כתב בלשון יחיד. החולק מתירים, לשון רבים. איך ההלכה? כמו יש בתרה, שזה גם רבים. לכן ההלכה כמו יש מתירים. אין בישול אחר בישול, כך אין בישול אחר אפייה, אחר כלייה, אחר צלייה. למרות שהמהות היא משהו אחר לגמרי. זה היה צלוי, היה קלוי, היה אפוי. עכשיו זה מבושל. שני. סוף סוף זה היה ראוי לאכילה. כמו שראוי לאכילה באיזה אופן, או כלייה או אפייה וכדומה, אין בישול אחר כלייה, ואז יהיה מותר. ככה כתבו כמה אחרונים, שזה הפירוש בשולחן ערוך, בהתאם למה שמבואר בבית יוסף. בזמנו אני דיברתי על זה עם הרב משאש. הייתי תמיד פוגש אותו, מדבר איתו, והוא היה שומע. אמרתי לו, מחילה, לפי בית יוסף זה לא כך. ושולחן ערוך חזר בו. בית יוסף ככה הבין. שולחן ערוך לא הבין כך. אמרתי לו, למה להגיד ככה, שולחן ערוך חזר בו? אז ככה מהר, מהר חזר בו? לא אומרים שמרן חזר בו, שאין לך ברירה אחרת. סגר עליהם במדבר. אין לך תירוץ אחר, אין לך ברירה, מרן חזר בו. אבל בשביל מה? למה מרן חזר? בשביל מה? הסעיף הזה חוזר משלה בית יוסף. שם מדבר כלי ראשון. לפני כמה שנים, אני סיפרתי את זה כמה פעמים, וזה נפקה מינה בהלכה. ברוך אתה, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני ביקרתי בג'רבה, בתוניס, שם הביאו לי מתנה שולחן ערוך הבחור, ככה הוא נקרא. למה הוא נקרא בחור?
שולחן ערוך תמיד זה שתיים, מרן, הגעה, הרמה, שתיים. שם זה מרן לבד, שם אין את ההגעה. אחרי שולחן ערוך הבחור, שהוא לבד. נתפס דפוס הראשון משנת שינתת וו. אז נתפס השולחן ערוך הדפוס הראשון, והשולחן ערוך הזה היה שתי עתקים בעולם. אחד היה אצל תונשה בג'רבה, ואחד השני הביאו לי מתנה. אחרי כמה שנים, בא שם לג'רבה הזה אשכנזי אחד, ועבד עליהם, רק יהודים תמימים, תוניסאים, עבד עליהם, ולקח מהם את השולחן ערוך השני. אין להם את זה, קשרו אליי מג'רבה, הרב תשמור טוב את השולחן ערוך שלך, אין, קחו לנו את מה שנשאר, אתה עכשיו יש לך עותק היחידי. יש שם כמה הבדלים בגרסאות בין השולחן ערוך דפוס הבחור הראשון לבין מה שיש לפנינו. למשל בסעיף שלנו, יש עוד אחד חסרה, מה שאצלנו יש, שם זה חסר, וזה שינוי בהבנת הסעיף. אני אגיד לכם מה כתוב אצלנו, ומה כתוב בגרסה של דפוס הראשון שנתפס בחייו של מרן. אצלנו כתוב כך, יש מישהו שאומר, שאם היה, יש מישהו שאוסר לתת דבר שנצלה או נקלה או נעפה, אסור לשים אותו בחזרה, ואסור לתת פת אפילו בכלי שני, ויש מתירים, כתוב ואסור, זה אצלנו כתוב. אתה יכול להתווכח על מה חוזר יש מתירים, על האמצעיתה, פת בכלי שני, או על הרשע בשול אחר כלייה. שם כתוב מילה אחרת, יש מי שאומר שדבר שנקלה או נצלה או נעפה, אסור לתנו, אסור לבשל אותו, לחזור לבשל אותו, ואסר ליתן פת אפילו בכלי שני. כתוב ואסר. לא ואסור, אלא ואסר. זה אדם אחד, זה פוסק אחד. הוא אסר, ויש מתירים. חוזר הכל הסעיף. אם כתוב ואסור, אז אתה יכול להתווכח. מה שכתוב ויש מתירים, זה חוזר על ואסור, על המצעיתה, חוזר על הרשע. אם כתוב ואסר, אז זה פוסק אחד. הפוסק הזה אמר כך וכך, ולכן אסר. ויש מתירים, חוזר הכל הפסק. כשהגעתי מג'רבה, הלכתי למרן, זכר צדיק לברכה, וראיתי לו את הסעיף הזה. אמרתי, בשמיים מסעים, כי מרן כתב בחווה דעת, להתיר, להראות מים רותחים מכלי ראשון, על הפקת קפה שחור, קפה זה, ולעבב. מרן כתב להתיר. והרב משש חלק עליו, גם הרב בצון אבא שאול, חלקו עליו. הבאתי לו, הנה, זה סייעתה לדבריך, הדפוס הראשון, שנתפס בחייו של מרן, אחר כך כנראה כל מיני עתקות עשו כזה, ואיזה אחד העתקות תפל את הטעות. ראיתי גם כמה שינויים באבן העזר, דברים מאוד מעניינים. תמיד אני בודק לראות, שאנו משהו שכתוב בשולחן ערוך, בודק לראות מה הגרסה שם, והיה שם כמה שינויים בדפוס הראשון, זה מדהים לראות כמה יש שינויים, משך 450 שנה, חוזרים להדפיס, מעתיקים, לא תמיד קורה איזה טעות פה, מישהו הוסיף מקום ועשר ועשור, וזה משמעות. אולי אדם רגיש שהדפיס את זה, זה שעבד שם, מה ההבדל, עשר או עשור, מה נפקא מינה, הוסיף וו. הוו הזה, זה מוסיף כל משמעות, זה כאילו עוד הלכה כאילו. אם כתוב ועשר, זה דבר אחד. לכן, זה סייעתה לפסק של הרב, שמותר להראות מכלי ראשון על הפקת קפה, כיוון שסוף סוף זה היה קלוי, וזה ראוי לאכילה. באיזשהו אופן, זה ראוי לאכילה. אז אמרנו כלי ראשון, דיברנו על עירוי מכלי ראשון. עכשיו נבוא לכלי שני. כלי שני, שוב, זה מחלוקת, אם מבשל או לא מבשל, אני אומר את הכל ככה בקיצור למעשה, להלכה, דעת השולחן ערוך, כלי שני אינו מבשל, חוץ מכלי הבישול. מה זה כלי הבישול? אין לך אלא מה שמפורש ברבותינו, ביצה. ביצה חיה זה כלי הבישול. אדם ייתן, למשל, ייתן נענה בתוך כוס של תה, מותר. אם זה נענה שגדל למקומות שבמחשש של תולעים, כמובן, בחי גבנה, או ששם את זה בתוך איזה מסננת, שרק הטעם מעביר, אבל לא, תולעים לא יעברו לשם. באופן כזה, לא יודע, אם צריך שיהיה אופן כזה. ואז הנה חינם, הם באשר תולעים. בשבת, הם בזה בישול. תשימו לב, כשאדם לוקח עלי תה, ושם בתוך המים החמים, כשמוציא את זה, אף פעם זה לא יחזור לצבע שלו הראשון. די, השתנה הצבע שלו. בעלי נענה, תשים את זה בתוך התה,
תוציא אותם, אותו צבע נשאר. זה העביר טעם, אבל צריך בשולה רבה. צריך הרבה הרבה לבשל, כדי שזה יכחשב העלים האלו מבושלים. העלים לא מתבשלים מהר העלים, ולכן זה לא נקרא כלי הבישול. אז לקחת עלי נענה, שהם איזה תולעים, לשים אותם בתוך תה, מותר. למה? כי כלי שני לא מבשל. שקיות תה, יש בזה ספק, אם זה נקרא בגדר כלי הבישול, או לא כלי הבישול, אנחנו מחמירים בזה. בשקיות תה מחמירים, עושים דווקא עירוי מכלי שני, או כלי שלישי. מה זה עירוי מכלי שני? כולם יודעים, אבל נרחיב את זה יותר. פותח את הברז של המים החמים, של המחם, שם מים מתוך כוס. שם עוד כוס ריק, שם שם את השקית של התה, לוקח מהכוס, זה כלי שני הכוס, כן? לוקח מהכוס את המים החמים, שופך תוך הכוס השני, ואז זה נקרא עירוי מכלי שני, וזה נעשה תה טוב. אפילו תה פרסי, זה יכול להיות. תה חזק, זה יכול להיות. יעבב את זה, וזה מותר. כי כלי שני קיים אינן לא מבשל. יש ספר שמוכרים את זה היום בחוץ, לכל טל מלאכות. יש שם תמונות מאוד יפות, שהוא הלך וצילה ועשה, מה זה מלאכת זורע, חורש, עושה שתי בתי נירים, תופר. יש מלאכות שקשה להבין אותן בלי שיהיה איזה ציור מסוים. מלאכת לבשל, אפשר להבין מלאכת לבשל, כן? יש שם גם מלאכת לבשל. שם הוא כותב כללים במלאכות, בהלכה. הוא כותב כלל. כלי שני, כל עוד שהיד סולדת בו, זה בערך 45 מעלות חום, פחות או יותר, זה נקרא כבר מבשל. ירד מזה, 35 מעלות, זה כבר לא מבשל. אבל כל עוד שהיד סולדת בו, מבשל. כך הוא כותב. חיבר אותו אחד בשם הרב עדס. שלחתי לו, אני לפני כמה שנים זה היה, שלחתי לו מכתב. איך אתה כותב דבר כזה, שכלי שני מבשל, מה כוחך גדול לחלוק על מרן הבית יוסף? מרן בסימן שינו התחיל כותב, כלי שני לא מבשל. מרן ביורי דעה בסימן קוף אי, הוא עדיין לא הגיע ליורי דעה, כן? בסימן קוף אי, בעמוד השני, תחילת הסימן, סימן ארוך, תגיד אולי התחיל, לא גמר, אבל בהתחלה זה. שהיה מרן כותב, כלי שני לא מבשל, אפילו מעלה בועות. יש לו קצת מים, מים תוך קומקום, מרתיח את זה, המים מבעבעים, ואז שם את זה בתוך כוס, נהיה כלי שני, לא מבשל, גמרנו. תוספות הסבירו, למה לא מבשל? הדפנות היו על האש, הן שומרות על החום, יש להן כוח, לכן זה מבשל. כלי שני, הרי כלי שני לא היה על האש, הדפנות לא היו על האש, הולך ומתקרר, אין לה כוח לבשל. לכן אפילו מעלה בועות, השירות כזו זה לא כל כך מציאותי, שיעלה בועות בכלי שני. אבל מרק כותב, לגוזמה, אפילו דבר כזה, כלי שני לא מבשל. עכשיו הוא רב ספרדי, עדס, אתה קיבלת רואות מרן, ואמרו ששפחה הזו קיבלו, שפחה הזו לא קיבלו, כל הספרדים, החלבים, העיראקים, המרוקאים, כולם, אפילו התימנים, כולם קיבלו רואות מרן השולחן ערוך. ומרן כתב שכלי שני לא מבשל. אז מה אתה כותב ועשה ציור, כלי שני, מבשל? לא רק ההלכה הזו. יש שם כמה הלכות שהוא כתב, חלק מכבוד תורתו, הוא לא צודק. תראו, זה כולה. כלי שני לא מבשל. יוצא מזה גם חומרה יוצא מזה. מה אני מתכוון? אדם הכין קומקום קטן של תה. איך זה נקרא? סנס. תמצית של סנס, כן? כן, זה שם בערב שבת, שפך הזה מים חמים מכלי ראשון, ערבב, וזה תמצית של תה. הוא לא שופך לתוך הכוס קצת, כוס ריק. שופך קצת תמצית, רבע כוס, פותח את הברז של המים החמים, ישר על התמצית. עכשיו, התמצית, נניח שהייתה על האש, על הפלטה, נניח, וזה חם. ברגע שהוא שפך בתוך הכוס, מה זה נהיה? נהיה כלי שני. פותח את הברז של המים החמים, ישר על הכלי שני, זה עירוי מכלי ראשון. עירוי מכלי ראשון מבשל. ככה למדנו, כדי קליפה וזה מבשל. צריך לעשור. אז יהיה מותר לפתוח את הברז של המים החמים ישר על התמצית תה הזה? לכאורה לפי מה שאמרנו עכשיו, יש כאן חומרה. צד אחד אתה מקל. אתה מקל שני לא מבשל. אבל צד שני יש לך בזה חומרה, אם זה לא מבשל. אז אם אלא תשים בתוכו מים חמים, זה יבשל אותו, חזור בחזרה ויבשל אותו. אין דינו כמו כלי ראשון, ואז אתה מבשל אותו. יש אומרים שיעשה הפוך, יש בעיה. מה יעשה הפוך? קודם כל מים חמים, ואז זה יערה את התמצית של התה.
יש שערערו על זה. לכאורה, זה צובע. היה מים לבנים, עכשיו נהיה מים צהובים, או כתומים, לפי הצבע. ברשות ראש הישיבה, אני אגמור את ההלכה שהתחלתי. יש שערערו על זה, שאם ישים מים חמים לבד, ועל זה יערה בתמצית שהתבשלה מערב שבת, שזה דבר נוזלי, יערה על זה, אולי הוא ינצל מאיסור בישול בשבת, שלא יהפוך. מצד שני, יש פה בעיה של צביעה, הוא צובע. ויביע עומר, חלק ב', הרב מביא את הבן איש חי, שיחמיר בזה, והרב העריך בזה תשובה ארוכה, הביא להקת אחרונים בראשם, הפרי מגדים, שנקודים מפורש, כשם, כמו ספר העירים, כשם שאין מצווה, אין סליחה צפיעה באוכלים, אין צפיעה במשקים. יש גם נפקא מינה, צריך לקדש, או ארבעה כוסות, לכתחילה, על יין אדום. אל תראה יין כי את אדם. אדם לקח מיץ ענבים צהוב, ועושה על זה קידוש, ורוצה שיהיה צבע אדום קצת. לוקח קצת יין, שופך כמה טיפות יין, כדי שהיין הזה יהיה צבע אדום. מותר או לא, לפי הבן איש חי, זה צפיעה. לפי אבי העומר, אין צפיעה באוכלים, אין צפיעה גם במשקים. אין דרך צפיעה בכך, ולכן זה מותר. היה מי שיעיר, יש הבדל בין תה לבין יין. בתה, הוא עושה, שם תמצית של התה, הוא מכוון לשתות, אין צפיעה במשקים. ביין, היין הזה הוא צבע צהוב. הוא שם קצת יין אדום, יש לו מטרה לצפוע. אדם שם מים, ועל זה שפך פטל. הוא לא מתכוון לצבוע את המים, מתכוון שיש שתייה, לכן אין צביעה במשקים. אבל כאן הוא מתכוון לצבוע. לכן, העירו עלינו, בסידור חזון עבדיה, כתוב שם בהלכות קידוש, שם הלכות קצרות, שם כתוב, אם יש לו יין לבן או יין צהוב, מותר לשפוך ביין אדום. אז אם מישהו מחבר אחד, הביא את הדברים האלו, וכתב, זה טעות, מה שהרב כתב ביבי עומר, הרב כתב בתה, או במיץ פטל, מיץ מותק, אבל לא כתב ביין, וכתב בצורה קצת חריפה, הורה את המרתח עלי, ככה הוא הבין בשכלו, אבל הוא לא קרא טוב את התשובה ביבי עומר, הוא קרא עליה את השאלה ואת המסקנה, המורה מכל העמו. אדם שקורא יבי עומר, צריך לקרוא כל התשובה, צריך סבלנות, צריך הרבה, הרב יריך, בתוך התשובה, באמצע התשובה, הרב מזכיר את הפרי מגדים, פעמיים מזכיר אותו. כשמזכיר אותו פעם השנייה כותב שאפילו הוא מתכוון לצבוע כמו בית השוחטים, היו שוחטים ביום טוב ושפכים דם קצת על בית הצבא להראות שזה עכשיו טרי, עכשיו שחטנו את זה, הוא מתכוון לדבר הזה, אפילו הכי מותר, כי באוכלים אין דרך צביעה. אדם עושה קוסטה, מי צובע בתה את הדלת של הבית שלו? אין דרך צביעה בכך, הוא לא עושה בזה עין הצבע. עין הצבע, עושים צבע של צבוע משהו אחר, פה לא צריך שום דבר, אין צביעה במשקים. אתה רואה מפרי מגדים, 300 שנה היה פרי מגדים, כותב מפורש שאפילו מתכוון לצבוע. מה לי מתכוון לצבוע את הבשר ביום טוב, שאין צביעה באוכלים או במשקים, מה לי שאני לוקח קצת יין ושם כדי להנותי. לכן זה מותר, היינו רואים מעשה רב אצל מרן, זכר צדיק לברכה, שהיה שותה ארבעה כוסות, היה שותה מיץ ענבים. אולי בעבר, לעשרות שנים, לא שותה יין, אני לא זוכר, אבל בשנותיו האחרונות, הרבה שנים, הוא היה שותה מיץ ענבים, היה קשה לו מאוד לשתות יין, ארבעה כוסות. איך לספר לנו סיפור יציאת מצרים? לכן היה שותה מיץ ענבים. והיה מיץ ענבים צהוב, בהיר, הוא היה שופך קצת יין, קצת בזית יין, שיהיה בזה צבע, היינו מעשה רב. לכן, להלכה למעשה, אין צבע משקים, צבע באוכלים. אותו דבר גם לגבי תה. בתה זה מותר. לקחת מים חמים, להראות על זה קצת מהתמצית, מותר. מה שאמרתי לפני כן, שיש בעיה לשים את התמצית בהתחלה, ועל זה המים החמים, אומרת, זה לא צד הדין. זה טוב להחמיר. צד הדין, גם בחי גבנה זה מותר. אדם ייקח תמצית של תה. לא סקיתי. מה שאמרתי לפני כן, בתוך הקומקום הקטן הזה, לשים תמצית תה, ואז יפתח את הפרש המים החמים ויבשל, אפילו שזה כבר התקרר. זה לא היה על פלטה, התמצית. וזה קר, אבל אולי תתא הגבר, אולי עירוי לא מבשל, אולי אין בשול לחם בשול גם בדבר לח. יש פה כמה ספקות יש פה.
לכן עיקר הדין זה מותר. אבל טוב יותר להחמיר, כמו שאמרתי, קודם כל המים החמים, ועל זה התמצית. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. Gracias.